תי של בית שאן, שבתקופה הרומית תיקרא קרדו, אנחנו בקרדו, ומתוך מסכת עבודה זרה, בואו נראה מה כותבים, מספר 6, מקור 6, אוקיי? מקור 6, מהו לילך לשם וכולי, תנו רבנן, עיר שיש בה עבודת כוכבים, אסור להיכנס לתוכה ולא מתוכה לעיר אחרת. דברי רבי מאיר וחכמים אומרים, כל זמן שהדרך מיוחדת לאותו מקום אסור, אין הדרך מיוחדת לאותו מקום מותר. ישב לו קוץ בפני עבודת כוכבים, לא ישכה ויתננה, מפני שנראה כמשתחווה לעבודת כוכבים. לזה אני אתייחס בהמשך, אבל בואו נראה מקור נוסף שמדבר על העניין הזה, שגם כאן מקור 16, עיר שיש בה, כאילו המקורות האלה הם קרובים אחד לשני, שניהם במסכת עבודה זרה. מקור 16, קודם קראנו את 6, משנה, עיר שיש בה עבודת כוכבים והיו בה חנויות מאותרות ושאינן מאותרות, זה היה מעשה בבית שאן. אז אנחנו נמצאים בקרדו, לאורך כל המסלול הזה, יש פה חנויות, תכף אנחנו נראה אותן. ואמרו חכמים, המאותרות אסורות ושאינן מאותרות, מותרות. עכשיו שימו לב, מי נותן פרשנות לעניין הזה? אחד שקשור לבית שאן, אמר רבי שמעון בן לקיש, שזה ריש לקיש, לא שנו אלא מאותרות בוורד והדס, דקה מתענה מריחה. אבל מאותרות בפירות מותרות. מה היא טעמה? דאמר קרא, לא ידבק בידך מאומה מן החרם, נהנה הוא דאסור. אז ריש לקיש בעצם קשור לבית שאן והוא מכיר, אז הוא כנראה הסתובב פה במרחבים האלה, בחנויות, וזיהה את החנויות האלה, כנראה קישוט בוורד והדס, היה בעצם איזשהו פולחן פגני שהוא זיהה אותו, ואז הוא בעצם מצביע על הזמנים המיוחדים, רק שבעצם החנויות מקושטות לצורך הפולחן, רק אז אסור להיכנס אליהן. אבל כל העיר בעצם הייתה... שאתה רק מציג הנאה מהריח, אם אתה רואה את התמונה זה לא הנאה. אוקיי, אז גם יכול להיות שזה פרשנות נוספת, אבל עצם העובדה הוא אומר, אוקיי, אתה מזהה בעצם את הפולחן, רק אז אסור לך להיכנס. אנחנו נמצאים עכשיו בקרדו ויצאנו מהמבואה שבעצם נכנסו אל הדרך הראשית לבית המרחץ. כאשר הכניסה הראשית לבית המרחץ, אתם רואים, רצו להראות כאילו שהמקום הזה חשוב, אז בדרך כלל שמים כותרות למטה, אבל שמו פה גם כותרות למטה, שזה חריג, אתם רואים את הכותרות? מה? למעלה. לא, מעל העמוד בדרך כלל שמים, אבל שמו גם בתחתית של העמוד, אתם רואים כותרות כאן. אבל המעניין זה שתי הכותרות האלה, שלמעשה היו נפולות כאן, והביאו אותנו לעינה, ובוא תן לחברים זה, כאשר בפרוספקט של בית שאן, למעשה זו התמונה שמופיעה כמשהו מייצג, אתם רואים פה דמות, אנחנו מדברים עבודת כוכבים, עבודת כוכבים לאלה ולאלה. מזהים מי זה, מי הדמות הזו, כן? מישהו מזהה? מה? דיוניסוס. יפה, הנה, אמרו דיוניסוס, כן, דיוניסוס, למה דיוניסוס? הנה הענבים, הגפן. שתייה. כן, מה? אל היין. אל היין, בדיוק, אל הבידור, אל השמחה. אז הנה, עבודת כוכבים, אתם רואים אותה ואנחנו נראה אותה עוד בהמשך. כאשר לידו כותרת נוספת, מה אתם מזהים את הבחור הזה? יוצא לו מים מהפה. יוצא לו מים, לא, לא מים מהפה, הוא כזה מאיים. זה הדס, אל השואל, אל השאול. תראו את המבנה של הפה שלו המיוחד, כנראה פה היו בתוך העיניים משהו, איזה אבן בורקת, יכול להיות שגם פה משהו שבעצם שאב לתוכו, זה בעצם אל השאול. והוא גם, יש לו גם כסדה מיוחדת, הוא מתואר עם כסדה מיוחדת, אתם רואים את הכסדה המיוחדת שלו, למה הוא הולך עם כסדה?
מישהו יודע? א', את אל השאול רואים, לא רואים אותו, בשביל שלא יראו אותו, בעצם הוא בשאול. אז הוא הלך עם הכסדה הזו המיוחדת, ואז לא ראו אותו. עכשיו, תראו, אלה שבנו את העיר חשבו על כל פרט. שמו על שני העמודים המרכזיים האלה, מצד אחד את הדמות הזו, מצד שני את הדבר הזה, אולי שני הדברים הכי קיצוניים באלילות הזו, היוונית, הרומית. כאשר אתה רוצה להיות במצב של שמחה, לעשות חיים, או במצב של להיות דיכאון, כאילו אתה פשוט דיכאון מוחלט, כאילו להיות בשאול, או שאתה רוצה להיות במקום הכי טוב. והיוונים חשבו על כל פרט, ושמו, אתה יודע, בשביל להזמין את ה... איפה זה היה? זה היה בתחתית של ה... לא, הם היו נפולים למטה, כן? אבל במקור הם כנראה היו על שני העמודים המרכזיים. כן? וכל זה היה, זאת אומרת, מצאו את זה ושחזרו את זה. העמודים כולם היו נפולים. במקור, ברחוב הזה, הקרדו, כל העמודים היו נפולים. אנחנו נראה בהמשך. רחוב שלא... יש כאלה ששרדו אחרי רעידת אדמה? מה? עמודים. עמוד אחד שרד פה עומד, יש פה אולי פה ושם עוד עמודים, אבל כאילו כעמודים שזה עמוד אחד בזמן החפיף. ראו את המקום של הבסיס לזה, כי זה שחזרו? כן, פחות או יותר, כן, הבסיסים קיימים, אתם רואים אותם כאן, בזה. בוא עכשיו, טוב, בואו ניתן איזה, אוקיי. מה זה פה באמצע? מה? אז שאלו אותי על החפיר, זאת תעלת הניקוז, אנחנו הולכים כרגע, תכף אני אתייחס לזה. אנחנו הולכים ברחוב בקרדו, אתם רואים את תעלת הניקוז באמצע? מה? זה איפה של תעלת הניקוז, זה הקמבר, הניקוז הוא משני הצדדים. כן, אבל הניקוז משני הצדדים, ואז זה הולך חזרה לאמצע. התעלה עצמה היא באמצע. לא, איך, אבל זה גבוה וזה נמוך. לא, זה לא משנה, יש חורים מהצדדים, ואז יש... כן, יחוסה התעלה. בדיוק, ואז יש לנו זה. בואו נעלה, נתהלך כאילו ב... אתם... אולי זו הזדמנות שנעשה איזשהו דיון סביב עניין אחר מהמקורות שלנו. אז אתם רואים קודם בתיאור של הזה, אז אנחנו בקרדו, אתם רואים חנויות לא גדולות. אתם רואים את המדרכה שזה בעצם סתיו, ויש מדרכה אחת קטנה, כן, בתקופה. הסתיו היה מקורה, אתם רואים את העמודים, ואז קירוי עם רעפים, מה שלא יהיה כלפי החנות. ואתם רואים את הדרך שבעצם שימשה למסעות, שראינו את בעצם את הניקוז שעד היום ירד גשם, אתם רואים שום טיפה לא נשארת, ניקוז של 1,500-2,000 שנה עדיין עובד כמו שצריך, ואתם רואים את החנויות, ועכשיו חנויות נראות קטנות, אבל במקור החנויות האלה בעצם בעלי החנויות הכניסו את הסחורה, אבל ביום כשהם באו הם הוציאו את הסחורה, פיזרו אותה כאן, ככה זה התנהל, ואז העוברים ושבים, הקניינים, הצרכנים באו, הסתובבו כאן וקנו את זה. עכשיו, אתם רואים, בין היתר, אני רוצה לקחת אתכם למקור 17, אז אמרנו, בכל העניינים שנוגעים, לעניינים שאם מביאים לנו הלכה שנוגעת להתעסקות עם נוכרים, אז לומדים אותם מבית שאן. אז מקור 17, מסכת עבודה זרה, גם זו עבודה זרה, המטהר ינו של נוכרי ונותנו ברשותו בבית שהוא פתוח לרשות הערבים, בעיר שבה גויים וישראל מותר. עיר שכולה גויים אסור עד שישב שם וישמור, אוקיי? ואין השומר צריך להיות יושב ומשמר, ואף על פי שהוא יוצא ונכנס מותר. רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל רשות גויים אחת. המתאר יונו של נוכרי ונותנו ברשותו ועלה כותב לו שנתקבלתי ממך מעות, אבל אם ירצה ישראל להוציאו אינו מניחו עד שייתן לו את מעותיו. זה היה מעשה בבית שאן ואסרו חכמים. אז תראו, ההלכה, בעצם ההלכה הזו עניין של תומעה, כאילו יין שאסור של גויים, זה ההלכה שהתפתחה, אבל בין היתר זה התפתח מזה שבהתחלה זה היה אפשרי, אבל אז אחרי זה עם שמירה או לא שמירה. כל העניינים האלה נלמדים מהמקום הזה. בהתחלה זה היה מותר.
אז היה מותר? כן, אז תכף אנחנו נתייחס לעניין של המותר. מה שהיה עם נסך, ששמו על המצליח, ויש סתם יין, שזה התפתח אחר כך. סתם יין זה ליצור כל עין שבא במגע עם גוי, זה גזרת רבה. כן, תכף אנחנו נלמד מה? כן, אנחנו נראה בקטע נוסף שנגיע ונבין איך ההלכה התפתחה בקטע הזה. אז בואו אנחנו... זה שראים לי את העבודה זרה שם בכותרות ומתפרח בתקופת הביזנטים, אז זאת אומרת שאפילו בתקופה הכל כך נוצריק הזה הם עבדו עבודה זרה, הם רואים את הרומאים. לא, אנחנו כאילו, הבנייה הזו היא מהתקופה הפגנית, התקופה הרומית. אוקיי, 325 מתחילה הנצרות. כל הבנייה הזו הייתה עוד קודם. חלקים מזה עדיין נשאר, גם שהייתה נצרות, עדיין לא הרסו הכל, אלא השתמשו, אבל זה גם קרה בהדרגה, עדיין... איך? הקרדו המתואר הזה, מתוארך בתקופת הביזנטים. כן. בתקופת הרומאים. אז אני שואלה, אם אנחנו עדיין רואים את הכותרות האלו עם עבודת זרה, אז איך זה... איך זה מסתדר? תשרדו. אני לא יודע להגיד לך באמת מה... זה מוזר שהביזנטים... כן, זה מיוחס תקופה ביזנטית, אבל כנראה הבנייה הייתה עוד קודם. כן, כן, זה נכון, לגמרי. כי עדיין, אנחנו מדברים על התקופה הביזנטית, אבל לנו... זה כביכול אנחנו חושבים שהיה איזשהו חיתוך 325 כולם נוצרים, אבל לא, זה לא היה כך. כאילו היו גם פגנים המשיכו להיות, להתקיים, וזה כאילו תפס בהדרגה. כאילו הנוצרים התחילו עוד במאה הראשונה והשנייה והשלישית, לאט לאט זה צבר כוח. בעצם האימפריה קיבלה, דת המדינה הפכה להיות ב-325, אבל עדיין המשיכו, תקופה גם יותר מאוחרת, יוליאנוס הכופר בעצם ניסה להחזיר את הפגניות, שזה 360 נדמה לי, כן? אז עדיין, כאילו, יש פגניות, זה לא ש... מבחינת מה? מספרים? יחס בין זה? כן, וגם נוצרים. אז היהודים והפגנים לא הסתדרו, זה ברור, בין השומרונים זה יותר טוב או לא דווקא? מול מי? מול השומרונים. יהודים מול השומרונים היו כל מיני... בוא נגיד ככה, אני לא יודע להגיד איזה מתיחויות היו, אבל היו מתיחויות, כי אנחנו רואים את זה על פי ההלכות, זה בעצם שומרונים מכונים בתלמוד, במשנה קוטים. יש איתם זה, יש מדי פעם קבלה, תלוי בתקופות, אבל זה לא לגמרי ברור וחד, כן? אבל היו זמנים שהייתה מתיחות יותר גדולה ואז פסלו אותם לגמרי, היו כאלה שקיבלו אותם, זה היה עניין של פרשנות. נכנסנו לקטע שנקרא פה הסיגמה, הסיגמה, בוא נגיד ככה, עד המאה השלישית או הרביעית, למעשה פה באזור הזה היה אודאון. אודאון זה סוג נוסף של מקום להופעות, אבל איזה סוג של הופעות? ערבי שירה וסיפור. זה מזכיר לנו אודיו, אודאון מלשון אודיו, כן? שיש בסוסיתא. אוקיי, כן, כן, יפה. אז אודאון, זה היה מקום כנראה, אם אנחנו מדברים על תיאטרון של 6,000-8,000 מקומות, באודאון זה מבנה ששימש ל-500 עד 1,500 אנשים, שהיה ערבי שירה וסיפור או דברים מהסוג הזה. אבל אתם יודעים, הדור הלך ופחת, ואז הגיע מישהו פה עם רעיון, הוריד את האודאון, כנראה לא היו לו מספיק מבקרים, והחליט לבנות פה משהו מעניין. מבנה, הוא הוריד פה מפה כמה, איזה 8 חנויות, ואז אולי 12, ואז הוא הרוויח כמות גדולה של חנויות נוספת, אולי 16 חנויות, וגם עם רחבה גדולה. אבל מה שמעניין, מה יש בחנויות האלה? אז כאן, בכל חדר כזה, יש כתובות בכניסה וביציאה. בואו אני אקריא לכם, אתם יכולים להציץ לראות את הכתובת היוונית שמופיעה. אז בחדר הזה, החדר הרביעי,
מוזות וגרציות, יחד עם דיוניסוס כאן בצוותא אתה נהנית לך. ובמרכז גם יש כתובת לחברים של מיגס שקישטו את החדר והשתעשעו כל הלילה עם החברות שלהם. ויש כתובת גם בפתח האחורי לכל חדר כזה, ובפתח האחורי מופיע, מי שמעורר מביא תשוקה, מביא לתענוגי אהבה. עכשיו אתה שואל את עצמך, מה זה בעצם? מה המקום הזה? מה זה שימש? אז בואו אני לוקח אתכם למקור שבע. זה הייחודיות של החדר, למה השקיעו בו כל כך הרבה? מה? החדר הזה, מה השקיעו בו? אז זהו, תכף אנחנו נבין מה... המקור שבע. אוקיי, חשוב. בואו נקרא את מקור שבע. עשו להם כלאים והושיבו בהם זונות, ובידיהם כל כלי חמדה, והייתה זקנה מסרסת לעדה שהייתה בפנים מן החנות, בשעה שישראל עוברים לטייל בשוק, זקנה אומרת לו, בחור, אי אתה מבקש כלי פשטן שבא מבית שן? והייתה מראה לו, זקנה אומרת לו ביותר וילדה בפחות, ומכאן ואילך אומרת לו, ילדה, אתה כבן בית שב וברור לעצמך בצרצור יין עמוני מונח אצלה, ועדיין לא נאסר יין של גויים. והילדה יוצאת מקושטת ומבוסמת ופתה אותו ואומרת לו, למה אנו אוהבים אתכם ואתם שונאים אותנו? תול לך כלי זה חינם, הלא כולנו בני איש אחד, תרח אבי אברהם, אין אתם רוצים לאכול מזבחותינו בשירנו, הרי לך עגלים את המגולים, שיחתו במצוותכם ויאכלו מיד משקעו יין ובוער בו השטן והיה משתתה אחריה. ויש אומרים בלעם ציווה אותם שלא להשק אותם ליין, שלא ידונו כשטויי יין על כמזידין. כיוון שהיה טובה אמר, שחוט את התרנגול הזה ונבשל ונאכל עמך ברשותך. אני שבא לשחוט אומר לו, איני שומעת עד שתשחטנו לפאור, והוא נשתתה אחריה ושוחטו לפאור ואוכל עמה ונצמד זו לזו, כך כתיב ותקרא לעם ויצמד לישראל בעל פאור. עכשיו זה כאילו זה מעניין, מעניין איזה הקשר שחזל, אומנם מדרש תנחומה. דתק לך, שומעים, שומעים. אני אכיף לך בטריות. אז מה זה שימש שאנחנו אולי לומדים מתוך הקטע הזה? אומנם, אתם יודעים, מדרש תנחומה על פרשת בלק, אתם יודעים, הקטע הזה בעצם פרשנות על מה שקרה בסוף פרשת בלק, כאשר בלק מבקש מבלעם, בוא תקלל את עם ישראל, והוא לא מצליח, הוא אומר לו, בוא אני אתן לך עצה, איך אתה יכול לגבור על עם ישראל, בוא שלח את הבנות שלכם שיפתו אותם, ואז בעצם אתם, אז הם בעצם ייכנסו לעניין עבודה זרה, ולמעשה אתה תצליח במלחמה שלך איתם, ולא דרך הכללות שאני מנסה לעשות. וזה מעניין שחז"ל, אני לא רואה דבר אחר שהם מייחסים מהתקופה ההיא, מביאים איזושהי פרשנות שנוגעת, היא נוגעת לבית שן. בוא נגיד חז"ל, יושבים בטבריה, יושבים בציפורי, הם מסתובבים פה, הם כנראה רואים את במרחב הזה מה שמתחולל כאן, שכנראה גם לפי הכתובות האירוטיות האלה, שהן לקוחות מתוך המיתולוגיה היוונית, זה לא סתם כתובות, זה לקחו אותן מתוך המיתולוגיה היוונית, שהם בעצם על העניינים האלה של בתי בושת, זנות, בוא נגיד ככה, זה בעצם אולי החלונות האדומים שהיו פה בבית שאן בזמן הקדום. זה הוא זמן הרומי דבר או גם ביזנטי? תראה, בוא נגיד ככה, אמרנו שהכל נעשה בהדרגה, אני לא יודע להגיד בתקופה הביזנטית זה גם כן הלך והתהווה, כאילו הנוצרים לא היו הרוב בהתחלה, זה הלך וקרה. מתי בעצם לגמרי נפסק העניין הזה בתקופה הנוצרית, אני לא יודע להגיד, אבל זה כנראה קרה בהדרגה. אוקיי, אבל בתקופה הביזנטית המובהקת זה כבר לא היה. אם נפסק בכלל. אם נפסק בכלל. כן, יכול להיות, אבל אז זה כבר עניין. לא, אבל השאלה שלו במקום עם תקופת הביזנטים, הם התחילו להוריד את ההצגות. כן. בקיסריה שהיו גובל על תם הצניות,
אז זה גם לבטל את זה. עניין של צניעות היא... אני מדבר מבחינת הנוצרים. כן, אבל מבחינת צניעות לא הייתה בעיה, כי בעצם בתיאטרון שיחקו רק גברים. זה דבר ידוע. אוקיי, אם היה צריך לשחק משחק של מישהי שאישה, אז בעצם זה היה עם תחפושת, וגם מתואר שם שהוא היה צריך איזשהו להכניס, היה להם איזה משהו שהיו מכניסים לפה, וזה היה עושה להם את הכל יותר נשי, כן? אז כן, זה מתואר. כאילו לא שיחקו נשים, אני לא יודע למה, כאילו בית מרחץ זה משהו אחר, אבל לפי התיאורים בתיאטרון שיחקו רק גברים. אז בעיה של צניעות... לא, אבל הנושאים, אני מדבר על הנושאים ששיחקו. מה? לא ה... איך? הכותרות האלה שציטטת. אתה רוצה לצלם? כן. אז כך, תחזיר לי אחר כך. טוב, אנחנו עושים פה איזו פנייה ל... בואו, תנו לנו לעבור למסלול שונה מהרגיל, ואנחנו מטפסים לטל, אבל בדרך אנחנו נראה משהו מעניין, וזו הסיבה גם ש... מה? כן, עמות מים, כל מיני... גם שירותים מספקים כנראה שהיו של האון. אתם, משמאלנו אתם רואים את הבידה לשטיפה. תעמדו שם לאורך, אני יורד למטה, בסדר? תראו איזה דבר מיוחד נדיר, אנחנו רואים פה את זאוס מחזיק דמות אלה ביד, כאשר למטה בתחתית שלו מדוזה קרוטת, לא מדוזה, הידרה קרוטת הראשים מתחת לרגליו, כאשר אתם רואים פה בעצם זרמו מים, זרמו ובעצם זה נפעון קטן, אבל יכול להיות שגם אתם רואים פה דרך הפיות, אתם רואים, אוקיי, עכשיו מי שהסתובב פה ובא לו לשתות מים היה חייב להשתוות ממש, זה נמצא בגובה כזה שאין לו ברירה אלא ממש לכרוע בשביל להצליח לשתות מים מהפיות האלה שהזרימו את המים. והנה לנו, והנה לנו ההלכה ש... כאן, הנה, במקור שש, אני הפסקתי שם באמצע בשביל להגיע לעניין הזה. ישב לו קוץ בפני עבודת כוכבים, לא ישכה ויתלנה מפני שנראה כמשתחווה לעבודת כוכבים, ואם אינו נראה מותן, נתפזרו לו מעותיו בפני עבודת כוכבים, לא ישכה ויתלנה מפני שנראה כמשתחווה לעבודת כוכבים. מעיין המושך מים לפני עבודת כוכבים, לא ישכה וישתה מפני שנראה כמשתחווה לעבודת כוכבים, ואם אינו נראה מותר.
פרצופות המקלחין מים לקרחים, לא יניח פיו על פיהם וישתה, מפני שנראה כמנשק לעבודת כוחים. כיוצא בזה, סילון וזה, וכן הלאה. אז אתם רואים כמה, אם חז"ל למדו איזושהי הלכה, סביר להניח, הם הסתובבו פה, הם ראו את המראות האלה, ראו את ה... וכנראה הרומאים הקפידו במבנים שלהם, אנחנו נראה את זה אולי אם נספיק במקדש הרומי, ליד השירותים המזרחיים, גם שם דמויות בעצם שבהם אפשר לשתות מים, עריות, ראשי עריות, אבל פה זה באופן מובהק, רואים את דמות של זאוס, וכן לגמרי, אתה צריך גם בשביל להצליח לשתות, אתה צריך ממש לכרוע ברך שאתה לא מצליח. וחכמנו על סמך המראות האלה קבעו שאסור לעשות את זה, כי בעצם למעשה זה השתחוות לעבודת זה, כוכבים. כל המרחב הזה, אוקיי, זה בעצם מעניין, לפי הערכה של החופרים זה קסריאום, למעשה זה מתחם, חלקו היה מתחם פולחני, כן? אז אתם רואים את חלק גדול מהעמודים הרחבים האלה, כאן זה סוג של מקדש שהיה פולחן לקסר, זו המחשבה, כאשר אתם רואים ממול, בעצם מול המבנה הזה, הייתה עלייה לתל, אתם רואים את השערים שם, כן? העלייה לתל בזמן הקדום, בתקופה הרומית, הייתה באזור הזה, אתם רואים את הפתחים שם, כאשר אתם רואים את המניפה הזו של החול, עד שהאמריקאים חפרו פה ב-1922-3 עד 32, למעשה הם שפכו את הערימת חול הזו, בעצם זה היה הערימת הזו, בעצם פוחת של החפירות מהתל למעלה. משמאלו עמוד שהפסיקו את החפירה ורואים שהוא בלט גם קודם לחפירה, אתם רואים את הטור עמודים ממשיך, כל המרחב הזה היה בנוי. אני אשלים פה את השני מקורות הנוספים במקור 8, שזה בעצם היה נוגע למרחב של הסיגמה שהיינו בו. אז מתואר בעצם הליכה, כנראה אנחנו רואים שבזמנים ההם כנראה היו בתי בושת מתוך המקור הזה. רבי חנינא בר חמא ורבי יונתן בן אלעזר היו הולכים בדרך, הגיעו לשני שבילים, אחד פונה לפתחו של בית עבודת כוכבים ואחד לפתחו של בית זונות. אמר אחד לחברו, נלך על פתחו של בית עבודת כוכבים. שיצרה בטל, אמר לו חברו, נלך על פתחו של בית זונות ונכפה את יצרנו מלקבל שכר. כשהגיעו לשם, ראו שנכנסו הזונות בפניהם. אמר לו, מיני לך? אמר לו, שנאמר, מזימה תשמור עליך תבונה, תצרכנה. אז אנחנו רואים ש... כנראה סוג כזה של בתי בושת היה קיים, אז זה לא לגמרי, כנראה לא היה מחזה נדיר. מרים זה מהעונה הקודמת? מה? מרים זה מהעונה הקודמת? כן. איזה זן זה? אני לא מזהה את הזנים האלה, האמת היא בעצם זה העצים שהביאו אותם לקישוט פה, התמרים למעשה מדמים את הדקומנוס שממשיך, אנחנו נעלה לתל, אבל ההמשך פה של הדרך הזו מוליכה לשער מגידו שנמצא ממש ליד הגשר שחוצה את נחל חרוד למי שבא מעפולה, אנחנו מטפסים לתל.
אנחנו נוותר כי זה תקופות ארכיאולוגיות. ב-1922 עד 32, 3, אולי קצת אחרי, והם את המתמקדים בחפירות שלהם בתל עצמו. כי מה שמעניין אותם, אמריקאים, זה תקופת המקרא. הם בכלל זה עניין של התקופה הרומית, ביזנטית, זה לא נוגע להם בכלל. הם חופרים בתל, והם לוקחים גם את החלק מהממצאים מהתל אליהם. אוניברסיטת פנסילבניה, והם חופרים גם פה בתל איצטבה, אתם רואים את המבנה עם הגג ברזל הזה שהורידו ממנו את את האסבסט שהיה. שם היה בית הכנסת? לא, הבית כנסת הוא פה, אבל זה מנזר קירי מריה, אוקיי? שמנזר מיוחד במינו, ש גם הם מוצאים שם דברים מיוחדים, בין היתר גלגל מזלות בכנסייה, שזה מקום יחיד בעולם שזה קיים. גלגל, כי גלגלי מזלות יש לנו פה בארץ רק בבתי כנסת, בין היתר בציפורי, בטבריה, בית אלפא, אבל מקום יחיד. מעון. מה? מעון. מעון, אוקיי. זה אנחנו נכנסנו בעצם ב הכניסה שהיא מהתקופה הצלבנית. שער בלי חומות. כן, שער בלי, נכון. אבל אנחנו ענייננו עכשיו בתל עצמו למעלה. בואו נעלה פה, יהיה לנו אומנם קצת יותר ארוך, אבל יותר מתון. מה? זה נחל חרות, כן. מתחתנו נחל חרות, הם יכולים להציץ. כן, צינור, קו מים. ככה, כשאנחנו עולים, אני רוצה להתייחס לשתי הלכות נוספות שנוגעות אלינו. מקור 19, אוקיי, הייתה, תסתכלו פה במרחב הזה מתחתנו, אתם רואים מתחת למבנה הזה שקודם דיברתי עליו עם הגג ברזל, מתחתיו יש מלא מערות, כנראה כל המרחבים האלה היו עם מערות, הם יכולים לזהות גם שם. ותראו איזושהי הלכה שנוגעת לקטע הזה. במסכת בבא מציעא, כשמדברים על בעצם, בפרק של העלייה והגג, כאילו אם בעצם נחרב לנו בית, כן, ושיש לו גם, יש לו קומה ראשונה ושנייה, כן, אז נשאלת שם שאלה בהלכה, מי בונה ראשון, מי לוקח אבנים, כמה אבנים, מה מותר לך, אם אתה מזהה את האבנים, לא מזהה. ואז יש עניין שנוגע לבית שאן בחלק הזה. הייתה, הנה הקטע, אני מצטט אותו, הייתה חורבנוס סמוכה לכותל חצר חברו, לא יאמר לו, הריני מייסד עמך כותל חצרי ועולה, אלא מייסד עמו מלמטה ועולה. הייתה על גבי שיחין או על גבי מערות, אינו נזקק לו כלום. אמר רבי יוסי, ביר אביר בון, תפטר כגון אילין דהי דבישן, דלא יכיל הראיה בנה עד דבנה אליה. אז כאילו יש פה איזה עניין, זה אומר שכאילו עכשיו אנחנו בונים, כאילו נהרס לנו בעצם, לא משנה בעקבות מה, אולי רעידת אדמה, נהרס מבנה של שתי קומות. מי מתחיל ראשון, מי בונה קודם, מה הוא לוקח? אז פה יש כאילו הלכה מיוחדת במצב שהבית בנוי על גבי מערה,
שיחין, אוקיי? כאן הם כותבים. על גבי שיחין או על גבי מערות אינו נזקק כלום. כאילו במצב שיש בית שהוא בנוי בעצם על מערה, אז ההלכה היא שונה מבונה ראשון. ואת זה לומדים פה מבית שאן, כי כנראה בבית שאן, אתם יודעים, במדרון הזה בנו כנראה מבנים על גבי המערות, ואז יכלו ללמוד איך מתנהלים במצב כזה של של הרס. וכאילו נעבור גם למקור השני, שהוא גם כן נוגע לעניין הזה. מה הכוונה? שלא יכלו לבנות העליונים, התחתונים עד שבנו העליונים, כי זה הפוך. בדיוק, נכון, אבל כאילו ההלכה היא שדווקא במערות זה שונה. התחתון לא בונה לפני העליון. בדיוק, כן. למה? לא, זה גם באמת שאלה מוזרה. למה דווקא בית שאן? לא, בבית שאן זה העניין של המערות, רק לגבי מערות. אם זה בנו על מערה, מה קורה? איך ההלכה, אוקיי? לא ב... לא יכיל הראיה בני עד בני אליה. כן, כי זה, אתה בונה על מערה, אז אתה חייב שקודם העליון יבנה, ואז אתה יכול להיכנס למערה ולבנות. אוקיי, נניח שהכל נפל, התמוטט לתוך הבור, כן? כן. אז עד שהעליון לא בונה, אתה לא יכול להיכנס למטה ולבנות. זה המשמעות. כאילו בבניין רגיל של שתי קומות, חייב לבנות קודם הראשון, שהוא בקומה הראשונה, אבל אם אתה בנוי על בור, אז קודם הראשון בונה, כי הוא אז עושה בעצם את הגג של הקומה הזה, אוקיי? מקור 20. בשנים שאלו לרב אמי, מה הוא לקח אבנים מבית כנסת זו ולבנות בית כנסת אחרת? אמר לו, אסור. אז גם, תראו, כנראה בעקבות אולי רעידות אדמה, אבל אנחנו מכירים גם רעידת אדמה של 363, שגם הייתה רעידת אדמה חזרה, לא בעוצמה של 749, וכנראה נהרסו מבנים. ואז מבית שאן שולחים שאלה לרב אמי. רב אמי בעצם היה ראש הסנהדרין בתקופה ההיא, באמצע המאה הרביעית, זה הזמן שזה, ושואלים אותו שאלה, איזו הלכה, אם אנחנו בכלל יכולים, מותר לנו לקחת אבנים מבית כנסת שנהרס ולבנות בית כנסת חדש, והוא אומר להם שאסור, זו ההלכה. אז גם את זה אתם רואים, לומדים מבית שאן, כנראה, זה גם מראה לנו שהיו בתי כנסת, א', נחשפו כבר שלושה בתי כנסת, אז יש לנו פה ממולנו כאן ליד הצים סנטר, בית כנסת שיש כאלה יגידו שומרוני, אבל לא משנה, עם כל מה שמראה שזה בית כנסת, יש בית כנסת בשיקון א', שלא שרד ממנו כלום, שכל הממצאים נמצאים במוזיאון הך, ובעצם מוזיאון ארץ. שם פתחנו את הסיור. פתחנו בסיור שם, כן. והתגלה בית כנסת נוסף בשכונת רבין, שגם אותו כיסו ואין זה. אז שלושה בתי כנסת שכולם התגלו, נחשפו ככה בצורה מקרית, אז סביר להניח שאולי יש פה עוד זה. כן. פה היה שטח של עירוני פה, כאילו שהנחל, או שינו את התוואי. כן, לא, לא, זה התוואי של הנחל במקור. כאשר ראינו בדגם, העיר בית שאן התפרסה גם לצד הזה. הנה רואים את השרידים של החומה, אתם רואים ליד העץ שזף, כן, משמאלו, אתם רואים הרימה של זה, מצליחים לזהות את ה... כן, החומה עברה לאורך כל התל הזה וסגרה, למטה, אנחנו נגיע בהמשך ונראה את ה... הוא מגיע... מה? זה נקרא תל הצטבע. זה עוד זה? כל השורה הזו, והחלק ההוא זה תל חמם, אוקיי? וזה למעשה שם, בחלק ההוא כבר זה בית קברות, אוקיי? מצאו חלק מהמים... מה? מצאו חלק מהמים לצד הזה, או לקחו מ... לא, המים הגיעו מזה, פה זה להגיע, כן, לשאוב, אי אפשר היה לשאוב. המים פה זה שמים? לא, היום המים, אוקיי, לא דיברנו על המים, המים של בית שאן, בעצם של כל המעיינות, היום מנוקזים לאיזשהו מפעל, מפעל מיהול, שהוא נמצא בין רשפים לשלוחות, מי שעובר שם. והמים האלה היום הולכים לבריכות הדגים, אתם רואים, אתם רואים את הבריכות כאן למטה? כל הבריכות האלה, כאשר, אתם יודעים, הדגה, ייצור הדגים בארץ, 80% הוא בבית שאן, עם המים האלה של אין עמל, אין שוקק, אין מודק, כל המים מנוקזים לזה ומפוזרים, אז המים לא מגיעים לעינה, ומדי פעם
אחרי שהמים נמצאים בשימוש בבריכות דגים, הם משחררים אותם לתוך הנחל. אתם רואים את הצבע שלהם אחרי שימוש. וגם ניקוז טבעי של המים שירדו, אם ירדו גשמים, אז מדי פעם, עם גשמים חזקים, פה המים, בעצם הנחל עולה על גדותיו, הוא מצליח להציף. אבל הוא ממזרח למערב או ממערב למזרח? לא, הוא ממערב, הוא יוצא בערך מ... אין חרוד. כן, אין חרוד, אין ישראל, טיפה, כאילו, פרשת המים, אפולה, משהו כזה, מרחביה, כן, ואז הוא נשפך לירדן כאן בעזה. מה? שפכים. מערב-מזרח. לא, זה לא שפכים, היום שפכים הם מסודרים, זה אמרתי, זה מים של הבריכות דגים, שהם לא שפכים, אבל הם כבר עברו איזשהו... הם הזדעמו, אבל חלקית, לא זיהום כזה של שפכים. תושבים יהודים, יכול להיות שהוא יגזים במספרים, אבל זה מצביע על זה שהיה פה איזשהו אוכלוסייה יהודית, בוא נגיד ככה, משמעותית. אבל להגיד מספרים, אין לנו נתון או משהו שיצביע על העניין הזה. אני אעבור למקור 21, מקור 21, שאנחנו חשבתי שנגיע לבית כנסת, אבל לא נגיע, ואז אני רוצה להתייחס לקטע הזה שנוגע לבית הכנסת. רבי ברכיה עזה לקנישתה דבית שאן, חמה חד ברנש, משזיק ידו ורגלו מן גורנה. אוקיי, אז מסופר לנו שרבי ברכיה הלך לבית כנסת בבית שאן, ואז הוא חמה, זה הוא רואה מישהו שרוחץ את ידיו ורגליו בגורנה. מה זה גורנה? זה מין אמבטיה כזו קטנה. מי שהיה בבית כנסת ביריחו, בכניסה, פה לא שרד לנו, אבל בכניסה לבית הכנסת הם רואים מין אמבטיה כזו קטנה. עריבה. מה? עריבה. עריבה, אוקיי. אומרים שזה נקרא עריבה, בתקופת התלמוד זה נקרא גורנה, ששימש בעצם לרחצה, לטיהור לפני כניסה לבית הכנסת. ובהיריחו זה שרד, ממש אפשר לראות את האמבטיה הקטנה הזו. אמר לי, אסיר לך. הוא אומר לו, רבי ברכיה, אומר לבחור הזה, אסור לך בעצם לעשות את זה, לשטוף. למחר חמתי ההוא גוברה, משזיק ידו ורגלו מגורנה. למחרת בעצם רואה אותו בחור את רבי ברכיה עושה את זה. אמר לי, רבי, לחש הרי ולי אסיר? אמר לי, אין. אומר לו, כן. אומר לו, שואל אותו, מה? לך מותר ולי אסור? אמר לו, כן, נכון. אמר לי, למה? אמר לי, כך אמר רבי יהושע בן לוי, בתי כנסיות ובתי מדרשות לחכמים ולתלמידיהם. נתן לו תשובה. מה שמותר לקוזק. כן, זהו, אנחנו הגענו לפסגת התל. תכף ניתן לך גם לעלות. פה אני אעמוד כאן. פסגת התל. התל פה, אמרתי, חפרו אותו אמריקאים בשנות ה-20-30, עם ממצאים נדירים במיוחד, נדירים שלמעשה מהם גם לומדים על מה שקרה פה בתקופה המצרית. אנחנו מדברים על סוף תקופת הברונזה, כאשר עדיין הייתה שליטה מצרית בארץ ישראל. כאשר גם מתוך הממצאים האלה אתה למד ש
שלמעשה עדיין, בוא נגיד, אולי נשים את הזמנים קודם. עם ישראל יוצא ממצרים, בוא נגיד, קצת לפני 3,200, אוקיי? 1,200 לפני הספירה, לפני 3,200 שנה, 1,200 לפני הספירה ואולי קצת יותר, אולי 1,300, אבל לארץ ישראל פחות או יותר הם מגיעים ב-1,200 לפני הספירה, כאשר ההתיישבות הראשונה בארץ ישראל, בעצם הם יושבים את כל ארץ ישראל למעט איזשהם מקומות שגם המקורות שלנו מדברים על זה, שבעצם לא מצליחים לכבוש אותם, שזה כולל את בית שאן, והיא, הנה, מקור אחד, והיא למנשה בישרחר ובאשר, בית שאן ובנותיה ויבלעם ובנותיה ואת יושבי דר ובנותיה, ויושבי תענך ובנותיה ויושבי מגידו ובנותיה, שלושת ענפי, ולא יכלו בנשה להוריש את הערים האלה, ויואל הכנעני לשבת בארץ הזו, ויהי כי חזקו בני ישראל ויתנו את הכנעני למס והורש להורישו. כלומר, אנחנו רואים, בתוך התקופה, אנחנו מדברים בעצם על תקופת השופטים, לא מצליחים בעצם לשים יד על המקומות האלה. עכשיו, אתה אומר לעצמך, מה, למה דווקא במקום הזה, אם הצליחו בעצם את כל אזור ההר, שזה כלל את השומרון, יהודה, את כל הגליל מצליחים, דווקא באזורים המישורים האלה, זה כלל גם אולי את מישור החוף, גם את עמק ישראל ועמק בית שאן. אז גם בממצאים שחפרו פה אנחנו מגלים תגליות מהתקופה היא שעדיין יש לנו פה שליטה מצרית, כנענית, אבל זו שליטה מצרית, כי אנחנו רואים פה ממצאים מצריים. עכשיו, בוא נגיד ככה, תקופת המלוכה, אחרי תקופת השופטים מתחילה תקופת המלוכה, שאול המלך, כאשר כבר דיברנו על זה במקור שניים, שהוא בעצם, אני לא אקרא את כולו, הוא בעצם מצליח לקבל את המלוכה אחרי שהוא מציל את אנשי יבש גלעד, אתם תקראו את מה שיש פה, כאשר כל זה קורה כאן, אתם רואים בחלק הדרומי של הגלבוע, הנה אתם רואים את האנטנה שם של מלכישוע, מתחתיה נחל בזק טיפה בהמשך, אוקיי? הר הבא הוא בזק. הר הבא, כן, הר הבא זה כבר בעצם השומרון, זה בזק, נכון, זה בזק. בדיוק, כן, והנחל הוא בזק, נכון. אז כאן למעשה שאול מקבל את המלוכה אחרי שהוא בעצם, אנחנו לא רואים פה את יבש גלעד כי יש לנו עננות. הוא מקבל את הפרשטיזה. כן, אבל קודם, אחרי המינוי הוא הולך בכלל הביתה, ואחרי זה, כן, הוא הולך הביתה, כן, כתוב, הנה, כתוב לנו שהוא הולך הביתה אחרי המינוי, ורק אחרי שהוא גובר על ההמון לטובת אנשי יבש, הנה, אנשי יבש כאן בזה. אז איך? מול נחל בזק פחות או יותר, אוקיי? מול נחל בזק, יש כל מיני מחשבות, אבל זה המחשבה העיקרית. עכשיו פה, כאשר אתה רואה את הממצאים, אתה מבין למה בעצם בית שאן יושבת במקום אסטרטגי. אנחנו מדברים על הזמן הקדום, יושבת על דרך הים, אביה מריס, דרך הים שיוצאת ממצרים, ובסופו של דבר דרך חוף סיני, חוף ארץ ישראל, דרך ודי ערה, ודי ארונה, בעצם מגיע למגידו, ואז פה בבית שאן וממשיך הלאה לכיוון דמשק ומגיע למסופוטמיה. זה בעצם דרך מרכזית. והמצרים, היה חשוב להם השליטה, למרות שכבר הם הסכימו ויתרו על המקום הזה, הם לא ויתרו. מה עוד שבבית שאן, הכמויות מים, צורת ההשקיה שביצעו פה בתקופה המצרית היא דומה מאוד למה שיש במצרים בנילוס. זה המקום היחיד בארץ שבעצם יכלו להשקות בהצפה עם עמות מים, שמי שעובר במצוק שבין בית שאן לכביש מינוס 200 יכול עדיין לראות חלק מהעמות האלה, הם שרדו שם במקום. אז בגלל החשיבות הזו המצרים המשיכו לשלוט פה, ובחפירות שהאמריקאים ביצעו הם מצאו כמה וכמה אסטלות, בין היתר את האסטלה של רעמסס, אבל קודם את של סטי, זה אבא של רעמסס. בוא נגיד, רעמסס הראשון מלך תקופה קצרה, חצי שנה, ואז הבן שלו עולה לשלטון,
1318, הסטלה הזו, כאן, היא, הסטלה עצמה, זו של סטין, נמצאת במוזיאון רוקפלר, אוקיי? מה? הסטלה נמצא בתוך, בבנייה משנית של מבנים מאוחרים יותר. כן, כאן, בבטל עצמו. כן, שימשה לקחו, הסטלה הזו זה בעצם מין עמוד בזלת, גובה של כמעט 2 מטר, כאשר כתוב עליה, תכף נראה מה כתוב, ונבין את החשיבות. אותו דבר של מצבת רעמסס, רעמסס זה רעמסס השני, זה רעמסס שלמעשה בזמנו יצאו בני ישראל ממצרים, הוא מלך 60 שנה, וזה אולי כשאומרים מלך חדש, יכול להיות שמתכוונים לרעמסס הראשון והבן שלו רעמסס השני, וזה זה רעמסס השני, כן? וגם מצאו, איך? וגם מצאו פסל של רעמסס השלישי, שאנחנו כבר לתוך התקופה 1180, כן? כבר יש כאילו שליטה ישראלית בבהר. אבל מעניין שהם מגיעים להנה, רעמסס בכמה כמה פעמים בשביל להשתלט על על המקום הזה, אבל הם מגיעים בגלל, בואו אני אקריא לכם, אז במצבה של סטי, מה כתוב לנו? מלך מצרים העליונה והתחתונה, אדון שתי ארצות, אהוב חור, האל הגדול, האל הטוב, חזק בזרוע, אמיץ וגיבור, יודע את אשר עליו לעשות, זריז בכל אשר יפנה, מדבר בפי, פועל בידיו, מנהיג אז לארצו, לוחם אמיץ בלב המערכה, חודר להמוני תושבי אסיה ומטילם על פניהם, מוחץ את גדולי ארץ רטנו, גורם נסיגה של גדולי חברו, אשר גדולה התפארות בפיהם, גדולי ארצות בקצווי תבל אומרים, לאן נלך ביום הזה, יגידו לעוד מלכותו, לאומר, האויב העלוב אשר בעיר חמת, העיר חמת זו בעצם העיר שליד מחולה, שעברתם את המחסום, לפני המחסום, בדיוק. לפני ברדלה. בדיוק, באזור של ברדלה, אתם רואים מין גבעה כזו, תל, מעוגל כזה, זו חמת, אוסף לו עם רב, מתקיף את העיר בית שן, והוא עומד להתחבר אל אלה בעיר פחל, פחל נמצאת בעבר הירדן, מול בעצם תל רחוב, הוא אינן נותן לשליט רחוב לצאת החוצה, אז שלח עוד מלכותו את הצבא הראשון של עמון, אמיצי הקשתות לעיר חמת, הצבא הראשון של ריאל רב האומץ לעיר בית שן, והצבא הראשון של סט חזק הקשתות לעיר ינועם, כעבור יום אחד הם נפלו מפני עוצמתו של עוד מלכותו מלך מצרים. אז תיאור באמת ציורי יפהפה, וגם פה בזה אני בכל זאת אקרא עוד קטע מתוך הסטלה של זה, של רעמסס השני, גם הוא מגיע לנה, התיאור שלו איך הוא פועל כאן, אהוב לעמון רע, מלך האלים, הדומה לארי, גיבור בן עזים, לאש אוחזת בשיחים, לנשר בן ציפורים, והם אויביו אפו לפניו כמו נוצות ציפור לפני סופה. תיאורים כאלה ציורים, אפילו נראים ילדותיים של מה שהם עשו פה, הם מגיעים להנה למסעות מלחמה בשביל להציל איזה יישוב כזה קטן, כמו רחוב או פחל או בית שן, אתה נדהם מהעניין הזה, כמה באמת, זה היה חשוב, זה גם מסביר לנו כמה בעצם בית שן המשיכה, כאילו התחילה כעיר נוכרית והשליטה המשיכה להיות כאן. אנחנו נתקדם. זה מהתקופה המצרית, אז היו ממצאים מעל זה שנחשפו? כן. אז אוקיי, אני אתייחס בכל זאת זה לממצאים פה הנוספים. זה הממצאים. למה הפלישתים הגיעו לפה להילחם עם שאול? איך, איזה קשר? הם פה. הפלישתים לאזור לא הזה. מה? בוא נגיד, אוקיי, הפלישתים, א', זה מתואר, איך קורה מסע הזה. הפלישתים מגיעים בעצם מהדרום. הם מגיעים, כתוב, הם מתכנסים באפק, ואז הם... עכשיו, אני מניח, לי זה לא ברור לגמרי, א', נמצאת פה שליטה מצרית עדיין, כאילו הדרך הזו, עמוק לתוך התקופה, עדיין הישראלים, ישראל עוד לא שולטת פה, כן? לא במגידו ולא פה. כן, לא מגידו, לא תענך, גם בגזר לא, כל המרחב שהיה על הדרך הם לא שלטו. ואז הפשטים כנראה בהוראת המצרים, אולי ביחד איתם,
כאילו בית המושל המצרי יושב פה, בית המושל שבעצם ממונה על ארץ ישראל, כן, בתקופה המצרית, נמצא כאן. זה גם מצביע על החשיבות של ה... הצ'רקסים של פעם. מה? הצ'רקסים של ה... כן, יכול להיות, אני לא יודע לעשות את ההשוואות האלה. אז מבחינת החפירות, תראו, היו פה כמה שכבות. המקום הזה גולח ב... המקום הזה לפני החפירות היה 10 מטר יותר גבוה. כאשר פה הייתה למעלה כנסייה ביזנטית, עגולה, כאילו שהיא מיוחדת. מה זה עגולה? עגולה שבעצם התנהל פה איזשהו עניין כמו כנסיית הקבר, איך שכחתי איך קוראים לזה? איך? רוטונדה. רוטונדה, כן, כנסייה עגולה שהתנהל פה איזשהו פולחן. כמו בכפר נחום, כמו בכנסיית הקבר, אז זה מראה על החשיבות. והם חפרו והורידו את הכנסייה, הם יעיפו לגמרי האמריקאים. אנחנו רואים פה שרידים של המקדש הרומי שנבנה. בוא נגיד כאן, כאן אנחנו נמצאים במרחב הזה של בית המושל. החלק הזה היה חלק של המקדשים. פה אנחנו רואים שרידים של המקדש הרומי, האקרופוליס, ששרדו ממנה, אתם רואים את חוליית אבנים, אתם רואים פה את הכותרות האלה, כן? זה המקדש היותר גדול, המקדש למטה, היו מקדשים למטה, הם היו יותר קטנים, אז זה מקדש ענק שלמעשה בתקופה הרומית, על התל היה רק מקדש, כן? ירדו פה לעומק גם של התקופה החלקוליתית, אבל אמרתי שוב, האמריקאים, מה שהיה חשוב להם תקופת המקרא, ועם הממצאים האלה, הם הלכו ולקחו את פסל רעמסס, את הסטלה של רעמסס השני, הם לקחו אליהם למוזיאון בפנסילבניה, ואת סטי הם השאירו מוזיאון רוקפלר. מי שזה, ממצאים, גם הפסל של רעמסס השלישי וגם ממצאים נוספים נמצאים במוזיאון רוקפלר בירושלים. בוא, אנחנו נלך לאיזושהי תצפית, כאילו לכיוון... סיפורים יש בתנ״ך או חז"ל לשלטון המצרי בארץ, נגיד במאה השופטים וכו'. יש את שלמה, שלמה נתן שילוחים את גזר וזה? מה? כן, כן, כן. שלמה נתן שילוחים את לבת פרעה, את גזר? לא, את בית שאן לא, זה בטוח, כאילו... הוא שואל על השלטון המצרי בהמשך. בתנ״ך, איפה מוזכרים המצרים בישראל? א', מוזכר כאילו שעד, כאילו, ההזכורים האלה שהזכרתי, בספר שופטים וגם בשמואל. אוקיי? כן, כן. אבל יש בית המושל ביפו גם המצרי, שזה גם אותה תקופה. כן, אבל הבית המושל היותר חשוב היה פה, יכול להיות גם שם, אני מסכים, אבל המקום... אבל בתנ"ך כתוב שהמצרים עוד נמצאים בתקופתנו. המצרים לא, מתייחסים לכנענים, אבל זה היינו, כאילו הממצאים מראים על זה, כאילו בעצם הכנענים הם שליחים של המצרים פה מבחינת זה. כן, בדיוק, זה... זה מקורי או שחזור? לא, זה שחזור, החלקים האלה שרד... אנחנו רואים בבית המושל את המסגרת, את המסגרת של בית המושל, כאשר שרד למטה חלקים, אתם רואים את החלקים האלה שלמטה, את זה שחזרו, ואתם רואים את את הבסיסים האלה, כן, כל זה שחזור, הבסיסים האלה, אתם רואים שהחזיקו את התקרה, הבסיסים על זה היו עמודים שהחזיקו את התקרה של בית המושל. אוקיי? זה עכשיו אני מניח שהסטלות האלה נועדו בעצם להגיד משהו, מי שבא לבקר. אז סטי והבן שלו וזה, העמידו, היו פה ארבע הסטלות כאלה בגודל כזה, שבאו להזהיר את מי שבא לבקר אחרי שהוא ראה, תראו מה עשה הפרעה הזה, כן? אז תיזהרו, כן? זה... טוב, מי שיהיה לו קשה לדלג, כן. אפשר גם, אבל בואו נרד מפה, או שמסביב, מי שמתקשה אז מסביב. יותר טוב את יבש גלעד, אתם רואים פה מימין במזרח, קצת דרום מזרח כזה, אוקיי? כאשר אתם רואים מולנו, רואים איזשהו שולחן כזה. במזרון, כן. היישוב הזה הוא פחל או פלא,
שהזכרנו אותה באסטלה. היום היא נקראת טבקת פחל בגלל המבנה השולחני הזה, אתם אומרים, מה? טבלת זה שולחן. טבקת, ככה הם אומרים טבקת, אבל זה היה זה. אז כמו שסיפרנו, הפלישתים מגיעים מאפק לשונם, שאול מגיע לעין ישראל, לקרב ש... כנראה, אני, כאילו, המקרא בעצם לא מסביר לנו למה שאול מגיע אלינו, אבל ההנחה היא שלמעשה שאול, אחרי שהוא מקבל את המלוכה כאן, עדיין שני חלקי הממלכה שלו מופרדים. הגליל העליון התחתון בהתיישבות יהודית, ישראלית יותר נכון, וגם השומרון ויהודה. אבל פה באמצע יש בעצם איזשהו מקום שחותך את העם. טריז. כן, טריז, בדיוק. והוא כנראה מנסה אולי לעשות את החיבור הזה, הוא בעצם מקדם את עצמו להנה לפתוח במלחמה. ובסופו של דבר, התיאור של, כשהוא רואה בעצם את הפלישתים מתקפצים, הוא נכנס לפחד נוראי, הוא נבהל מהכמויות כנראה של הצבא, וכולם בטח מכירים את הסיפור. הוא הולך לאין דור, לבעלת הדור, לבעלת האוב, כן, אחרי שהוא מנסה לברר בחושן או בזה, אבל בסופו של דבר הוא לא מצליח, ואז הוא הולך להעלות את שמואל באוב. בסופו של דבר שמואל כועס עליו ואומר לו שסופך יהיה רע ומר, וזה בעצם מה שקורה בסופו של דבר למחרת. ואז כמו שדיברנו על קודם, שבעצם אחרי ששאול מציל את אנשי יבש גלעד, כן, אז הם זוכרים לו את החסד הזה. מקור 3, ויהי ממחרת ויבואו פלישתים לפשט את החללים וימצאו את שאול ואת שלושת בניו נופלים בהר הגלבוע, ויחרטו את ראשו ויפשיטו את כליו וישלחו בארץ פלישתים סביב לבשר את בית עצביהם ואת העם, וישימו את כליו בית אשתרות ואת גבייתו תקעו בחומות בית שן, וישמעו אליו יושבי יבש גלעד את אשר עשו פלישתים לשאול, ויקומו כל איש חי וילכו כל הלילה ויקחו את גביית שאול ואת גביית בניו מחומת בית שן, ויבואו יבשה וישרפו אותם שם, ויקחו את עצמותיהם ויקברו תחת האשל ביבש ויצאו מושיבה הם. אז כפי שאנחנו רואים, בעצם אנשי יבש גלעד זוכרים, יש כל מיני כאלה שחושבים שזה רחוק מדי, לא מתאים, לא יצליחו. יבש גלעד ובנימין זה עוד מתקופת פילגש בגבעה, יש חיבור. כן, כן. אז יש, אשתוריה פרחי בעצם... יבש גלעד התחתנו עם בנימין בעצם. נכון, אז השאלה, אבל איפה, באיזה מרחק, איפה זה בדיוק נמצא המיקום, זה שאלה, לא? לא כל אחד מסכים. אז אשתוריה פרחי מזהה את זה עם כאן שקוראים לזה ואדי אליאס. הוא בכלל טוען ש... בעצם זה אליהו הנביא מגיע לפה, אליהו התשבי מה... מה? תשבי, כן. היבש, הוא מחבר, עושה את החיבור הזה ל... כן, יבש, כן, תשבי. כאשר ממולו... נשמע יצירתי מדי. זה עד הגשר של... הגשר עם התעשייה... כן, קרוב, כן, בדיוק. תצפטו על זה, אז... כן, שער הירדן שם, זה... שער הירדן. בדיוק, זה נמצא שם. כאשר ממולו... גר באבל מחולה אלישע, שבעצם היה יורש שלו. עכשיו אתה חושב על זה, בעצם אולי זה לא סתם, הם היו שכנים, הוא הכיר אותו עוד קודם, זה לא... יש מישהו שצריך... של אליהו הנביא. מכשיר? אבל מחולה, תלמיד, לא, אבל הוא גם שכן שלו, הוא לא סתם... אליהו ממול, ביבש גלעד. זה המחשבה, לפחות היסטוריה פרחי. מה? כן, בטח, יבש גלעד. אליהו מיושבת בנימין? מה? לא ברור. מה, אליהו? לא, אליהו היה כהן. מי אמר? מה? מהכהנים, מי... מה? אליהו בעל החברים. מה זה אליהו? זה כפשוטו. כן, תסתכל ברמב"ם, בחיבור אגדות. מה קורה? תסתכל ברמב"ם. תראו, הבאתי אתכם גם למרחב הזה, לתצפית יפהפייה, כאשר תראו את מקור 18, כאן אנחנו יכולים להתרשם מהפוריות של העמק, כאשר מתקיים דיון בגמרא
לגבי עניין שבמסכת כתובות, כמה משלמים, איך משלמים, אז מביאים לנו את בית שאן כדוגמה למקום פורה. תנו רבנן בברכותיה של ארץ ישראל, מקור 18, כן? בית שאה עושה חמשת ריבו קורין. בישיבה של צוען בית שאה עושה 70 קורין. דתניה, אמר רבי מאיר, אני ראיתי בבקעת בית שאן, בית שאה עושה 70 קורין. טוב, פה היו את זה. אז תראו, כאילו, מביאים לנו כדוגמה באמת, כאשר הפוריות, כן, ממצרים מביאים, אבל מביאים את בית שאן כדוגמה למקום פורה, שזה עושה פי כמה, אם זה 70 מול 5, כאילו, שאה זה איזשהו, שאה זה בעצם שטח, של יש שיגידו בין חצי דונם לדונם, כמה יש כאלה מעריכים אותו, כ-600 מטר מרובע, 800, יש כל מיני מחשב, אבל בוא נגיד גבול של דונם בית שאה, אז במצב רגיל התנובה של השטח הזה תהיה 5 קורין, שזה איזושהי מידה של זה, אבל פה בבית שאן כאילו זה עושה 70, עושה פי... כמו בצוען, זה מה שאמרת, שהם זיהו בהצפה. כן, בדיוק, אז ההשקיה, בול, אז אתה רואה את זה כאן, מערכות ההשקיה של הנילוס, בדיוק בסגנון הזה, וזה המקום יחיד... הנילוס למד מפה. הנילוס, אני לא יודע אם הנילוס למד מפה, אבל באותו סגנון, ההפך, המצרים באו להנה והם בעצם עשו את המערכות מים האלה, כן. הם היו פה, גם זו הייתה סיבה. הם ישבו את זה לצוען. כן, צוען, כן. זה לא פלא השוואה. מה זה חמשת ריבו? מה? חמשת ריבו זה 50,000. ריבו זה 50,000 הוא 70 או 30? זה הרבה יותר. בצה עושה חמשת ריבו קורין. זה יותר ממצרים. בצה עושה 70 קורין. מה? 70 ריבו או 70? אז זהו, אתה צודק שזה, אבל אני חושב ש... זה יותר ממצרים. כן. לא, זה הפוך, אבל... בעצם... לא, חברון 7 שנים נבנתה לפניצון מצרים. אתה צודק. ההלכה מתייחסת פה ל... כן, אתה צודק, פה מתייחסים בעצם לארץ ישראל, שארץ ישראל פוריה יותר, אבל עדיין עושים את ההשוואה מול זה שבית שאן נחשבת כמו צוען, להראות כמה היא פוריה. אבל ארץ ישראל מגבירים את ה... מגדילים את הפוריות שלה הרבה יותר. טוב, בואו, אנחנו יורדים מהתל. Okay.